טאבולה היא מהפלטפורמות הגדולות בישראל לקידום כתבות תוכן וסרטונים. רוצים שגם על העסק שלכם יכתבו באתרים הגדולים בישראל? מומחי B144 כאן בשבילכם, צעד אחר צעד. בשלב הראשון נפתח עבורכם קמפיין חדש, ומשם נגיע למסך שבו נבחר שם לקמפיין ואת שם המותג שאיתו נעבוד. בחרנו? נפלא! נגדיר יחד את מטרת הקמפיין, למשל לידים, מכירות אי-קומרס, הגדלת הטראפיק לאתר או הורדות אפליקציה. לאחר מכן נבחר תאריך ושעות פעילות. אם אין תאריך התחלה וסיום, אפשר להישאר על Start Running as soon as approved. כאן נחליט אם יש קהל שנרצה להוסיף או להוציא מהקמפיין. למטה נוכל להוסיף תחומי עניין או נושאים שהקמפיין שלנו יעלה לפי הקשר. והופ! עוברים יחד לשלב של budget and bidding. איזה כיף, כמעט סיימנו. עכשיו נפתח את החלון עם המודעה שיצרנו, נוסיף לתמונה וטקסט. נחליט מה תהיה הנאה לפעולה שאותה נרצה למודעה שלנו. למשל, היכנסו לאתר, קליק קטן על save וברכות, סיימנו בהצלחה. עכשיו, אחרי שאתם יודעים איך הופכים קמפיין טאבולה לאפקטיבי יותר עם B144, תוכלו להצטרף ולהגיע ליותר לקוחות, הרבה יותר לקוחות. יש לכם שאלות נוספות? נציגנו יהיו זמינים בשבילכם 24/7. B144, תענוג לעשות עסקים, גם בטאבולה.